הסדרה המאבטחת אינה תוכנית קומית, ואין להכניס לתכנים בה כל משמעות אחרת ו/או כוונה של עידוד לאלימות מכל סוג שהוא. יובהר כי אף בעל חיים לא נפגע במהלך הצילומים. להפך, בעלי החיים ביקשו להגיע לעוד פרקים, אבל הם אוכלים המון, אז נאלצנו לוותר. סתם, נראה לכם? סימה, קבלי אותי. לקבלת אימא! הכוח עם התח להקשב! 2-3! שלום לכל צופי ערוץ זום. כאן פטריק נולר, אני משחק בסדרה החדשה מאבטחת את מילאן. אז אני אעשה לכם סיור ככה מאחורי הקלעים, אראה לכם את כל מה שאסור להראות ואת כל מה שמותר, ומקווה שתאהבו. אין זמן להסביר. מכיר את האובייקט הזה? כן, אני מכיר את הלוזר הזה. אוי, מעולה, אתה יכול לקחת אותי ללוזר הזה? נראה שיש לי זמן למסבז על דברים כאלה. אני מילאן. חווה כדורגל של בית ספר. וזה הדובר שלי, הדיגיטל שלי, הספר שלי, המעצב ריסים שלי והספר השני שלי. למה אתה צריך שני ספרים? הראשון מספר, השני מחמיא. השני נחנק. קדימה, פיקאפ, תמשיכו. גוזל, גוזל, גוזל. גוזל יאמר. דרוקמן, אתה עושה גוזל או שאתה עולה אף? אתה רוצה להיות מפוטר או מה? לא, זה בעונה הבאה. גוזל. כשאני רואה את גוזל, אני אומר היא מתאימה. כשאני מכיר אותה לעומק, היא לא מצליחה לשמור על קשר. וואי, היא ממש גרועה. אז בוא נשיר את שיר הגוזל המאהבת. טוב, כולם עבודות שורשים אליי? תודה. תודה. קוסוגה! אבויו! וואי. תן לי שנייה לפני הגוסוגה. ותרים את הראש אחרי שניים, כי תן לי שנייה דקה להיערך. אני אגיד פעמיים קוסוגה? כן, אני אכתוב לך. אוקיי. אקשן. קוסוגה! קוסוגה! אבויו! קוסוגה! קוסוגה! אבויה! לא, אני ארץ. לא להיות חמוד, תוחקים שרואים כזה פרצוף. צעקה אחרונה בתחום ההבטחה, אני עושה. ואני פשוט מורידה אותה. שן מה? שן חץ. שן חץ, מה זה שן חץ? פשוט מרדים אותה. היא פשוט תמות. מה? כן, אני ארוג אותה. די לרקוד, אני אפוצץ אותך היום. זה הדבר הכי שפשוט תגמר. שניים. כסף, אל תסתכל! מי מעביר לי חברות? חושב שאתה עובד במסדרון שלי? די! עכשיו אבל מי אבשל את שניכם? בוא נראה איפה המתכון שלי לממולי עמי. אני מדליקה את המחבת. מה המצב? הכל חרדל על הזמן, מישהו הזמין לקניקייה. גוזה? נקניקייה מגדולה, תעופי מפה. פה אני שומרת על קסם. את מפריעה באמת את הצגה ואתה לא תמיד פה עכשיו. גוזה, תצאי מפה. אני שומרת על קשר. מה, את לא מבינה מפה עכשיו? מה, את לא מבינה פה? תצאי מפה! מה, את לא מבינה פה? תרדי מהבמה. תרדי מהבמה. מי זה עכשיו? עוד אחד? לא תהיה פה נקניקייה. תהיה פה נקניקייה. לא תהיה. לא מבין. לא! חרפה כזאת לא ראיתי מימיי. בורה, איך את מסבירה את זה? ואת טוב רוצה ללמד? טוב, חברים, ההצגה נגמרה. The show must go home. כולם החוצה. החוצה. רגע, למה לא הולכים? תשארו במקום. למה לא הולכים לציונים? אוקיי. שתיים, מחר, אקשן. שתיים, שתיים.
חרפה כזאת לא ראיתי מימיי. בורה, איך את מסבירה את זה? ואת עוד רוצה ללמד? טוב, חברים, ההצגה נגמרה. The show must go home. כולם הביתה. למה אבל? רגע. יאללה, רגע, כל טוב. לאן כולם הולכים? קסם? אמא? שלום, מי אני נמצא כאן? איתי. מי זה איתי? מה השם שלך? בטח. גאט! שלום אורל דרי, שמשחק בסדרה החדשה המאבטחת את קסם, שהוא הבן של ראש העיר, והמאבטחת גוזל שומרת עליו שמשחק את תום יער. איזה כיף לך לשחק כאן, ביי. זה הבן שלך? כן, תכירו, זה דוכס המתוק. דוכס? דוכסי לא הרגיש כל כך טוב, ולא מצאתי לו סידור, אז הבאתי אותו לבית הספר. מזל שהוא ילד נוח. אני ממש אשמח לפגוש את אבא שלך. דוכסי הקטן. ולספר לו איזה שיפור חל בך. הוריד לי פצצה עכשיו. תגיד לי, מה קורה איתך, בן אדם? גוזל. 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 זה ילד. מה עכשיו? לא יודעת. נכון, נקניקי. סליחה. היי, דרך לי על הרגל. תגיד לי, הוא דרך לי על הרגל עכשיו. לא דרך לך על הרגל. פשוט נקניקי. גוזר? הוא ממש נקניקי. סליחה. לא לצחוק, לא לצחוק, אורן. אני ממש מנסה, באמת. תגיד לי, נקניקי. פשוט נקניקי. נקניקי. אני לא מסכימה שאתה דבר ככה. נקניקי. קוראים לו דוכס ולא נקניקי. קוראים לו נקניקי. סליחה? אורן, מחכים. אורן, לי פצצה לפרצוף, נראה לך שאני אגיד לו סליחה? טוב, בוא נלך. נקניקי? מה זה כל החומר הזה? אני לא מצליח לדעת כל השמות של מייסרים של חוב המדבר. זה לא כזה חשוב. לא, נכון, זה לא כזה חשוב. אבל... זה מצחיק שזה נופל, אם כי זה ספר תנ"ך. זה תנ"ך, זה לא כזה מצחיק. די, אתה מאבד סבלנות עכשיו. לא לשבור את התנ"ך, כי היהודים יכעסו. לא שובר אותו. בסדר, וואטאבר. סביר קומפלטים. פס של אבא. סליחה, די, אנחנו צריכים להתרכז. זהו, מעכשיו ריכוז, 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 ריכוז. אפס הסחות דעת. ג'לי. מעכשיו, אפס הסחות דעת. זה נגמר. רק ריכוז. ריכוזי בוזי. סליחה, רגע. מה, גוזל? מה? אצל עיריר, אני מאז מתגרה, אני מציירת סביר. אורל, זה הסוף שלך. יבוא. ללילה, ללה. טה, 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 טה. וואי, קסם, תקשיב. יואו, מה? גוזל! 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 מה זה? מה קרה? ואני באה להגיד לך מה. בוא נעלי! אז את תומך לי אליך, ואני לא קולטת שכאילו צינור ביד שלי. רגע, רגע, בואי נעצור לי, אני רגע שנייה, אז תפסיקי, תפסיקי. סבב, אני פשוט חם את הרגע הזה. מה יש בתיק? זה לפטור. מה? ללילה, ללה. מה זה, מה עכשיו? מה עכשיו? וואי, קסם, תקשיב. יואו, מה? איך תיכנס ככה לבית ספר? אין שום דבר שמחזיק אותך כרגע, אתה ממש יכול, כמו שאתה, ללכת הביתה. אני שונא אותך! שוב עם השונא? יפה מאוד. 11:12 דקות, נשאר לי עוד קצת זמן. מה עוד יש לי לעשות? את המוזיאון שעבה הזה. 500,000 דולר לשנה, לא מעוניין? איפה אני חוזר? או! תחתום. תחתום! בסדר. תגיד, אתה ראית את הברוזר? לא. אתה ראית שטרי התחבא כאן? לא. אז תשמע, זה היה ככה. טרי נמצא ככה, הוא לבוש לגמרי כמו באופניים פה, ואז הוא מתחבא ככה, ואז הוא אומר לה... הזויה! תשמור עליי השב"כ ויגונן עליי. מה אתה לובש? טייץ. למה? כי זה יפה לי.
כן, בבקשה, מילה, איך אני יכולה לעזור לך? רגע, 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 רגע. אורנה. תציעי את עצמך, מה את? תציעי את עצמך, מי את? איך קוראים לך באמת? אני אור. האמיתי? האמיתי? אלמה. אלמה. ובדיוק, את מי את משחקת? את אורנה. את אורנה שהיא? המנהלת, הביג בוס. הביג בוס. אורנה, איך את מסבירה את זה? מה? אורנה, איך את מסבירה את זה? כולם יודעים שאת לא הביג בוס האמיתי. נכון, אני בעצם שבויה בידיך. בידיי? מילן. בידי מילן? כן. וזה, את מרוצה מזה? תראה, אין ברירה. אין ברירה. מילן מביא לי את הגביעים. את הגביעים. את המעמד, היוקרה, הכבוד. כסף, כוח, כבוד. זה מה שמעניין אותי. זה מה שמעניין את הדמות. את הדמות! וגם את השחקנית. וגם את השחקנית. טימי, טימי, תענה לי רק שאתה בסדר. רק שאורנה המפלצת לא תראה אותך. שאורנה המפלצת לא תראה אותך, תגיד לי שקיבלת. המפלצת כאן. המפלצת. ממש, בבקשה, אל תפטרי אותי, זה כל מה שיש לי בחיים. אסור לי, למה לפטר אותך? השנייה בא לבית ושבת לשנה. הופ, התמנתה לי משרה בשביל הפטר. מה בבית? מה אמרתי? בא לבית. חס וחלילה, מה פתאום לפטר? הרגע... ושבת. חס וחלילה, למה לפטר? חס וחלילה, למה לפטר? השנייה, אב הבית ושבת השנה. הופ, התמנתה לי משרה בשביל... תמשיכו מההתחלה, מההתחלה, חדש, חדש. אלמה, אני חייב להגיד בתור מעריץ, שאני מסתכל עלייך בהערצה. כן? ואת דמות למופת מבחינתי, ותודה רבה על כל העשייה שלך. איזה חמוד. אמיתי? לא. דבורה, תקלה, כן. איך שאת מעדיפה, דבורה? אני פותחת בבית הספר מגמה חדשה, והייתי רוצה שאת תרכזי אותה. אני פותחת בבית הספר מגמה חדשה. שלוש, שתיים, אחת, אקשן. בבקשה. בוזל, איפה קסם? אני חייבת עזרה. כן, בבקשה, ילדה, מה את רוצה? איזה מין גלידה. וניל, כמו שאומרים בגלידריות, באהבה. הופ, אני אתן רק לשירה להגיד. רגע, זה לא עבד. תגידי כלל, חברים, זה... נוז... אני לא יכולה. זה לא יגיע, זה יהיה על כל... אין אופציה, לא קיימת. איזה גלידה את רוצה? אני. כמו בגלידריות, כמו שאומרים, באהבה. כמו שאומרים בגלידריות, באהבה. באהבה. שף רפאל. בואנסה. כל החוויה. היא אוכלת את המזלג גם. תגיד, ג'וש. מה, כן? יכול להיות שחגרת חגורת... רגע, נבלה. תגידי, ג'וש, יכול להיות שחגרת חגורת בטיחות הרגע? לא, למה? שמעתי קליק. פנטאי ועם אוף... גדי. תודה רבה. יפה, רוזה לך, שולחן 8, אהבתי מאוד. מה? לא שמת לב שהייתה פה חטיפה? הייתה פה חטיפה, תקשיב, אתה לא מבין, לא נשאר לי פה כדאיף אחד. חטפו לי את כל הכדאיף פשוט. תראה כמה אני מסתבכת בשביל הפטרוזיליה שלך. כוסברה. אז איפה נעלמת? אחות של גוזן חטפה אותי. אומרים שהיא לא יכולה... סליחה, שוב. אז איפה נעלמת? אחות של גוזן חטפה אותי. אומרים שהיא לא יכולה לשמור עליה יותר. נו, זה מה שרצית, לא? מה אתה צריך מאבטחת? אני לא רוצה שיביאו לי מישהי אחרת, גלאזר. אז מה תעשה? יש לי 24 שעות להוכיח שהיא מאבטחת מעולה. אני צריך שיעמדו וימחו לה כפיים. אוי, עוד פעם זה.
אורל, אורל, תהיה איתנו. סליחה, סליחה, זה הזוי מה שהיא עושה. אקשן. רגע, שנייה. לא, סליחה. נמצא עוד משהו, זה בסדר? אוקיי. אקשן. אומייגאד. שתיים, אחת, אקשן. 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 אומייגאד. תביאו את המחליף קסם שיש לנו. זה עבוד. אלא אם כן. אלא אם כן מה? בואי איתי. אני יודע מה לעשות. שנייה רגע, אני אגיד לגוזל. לין, אני מכינה לך פה את כל הדבר הזה, איזה טמפורה, שאני בכלל לא יודעת לעשות אותה. וזה שאת יושבת ומסתכלת עליי, זה לא מקדם אותנו. אני עובדת הכי מהר שאני יכולה, לין. כן. וואי, אני באמת. סליחה, מה הטקסט? אוף, איזה נחס, זהו, אני יודע את זה, וואי. שתיים, עוד פעם התיישבות? נמכר לילד עם המאבטחת. איזה נחס. אולי באמת המטורלים נצטקה. לא נגיד את זה פה. אמרת את זה כבר שם. שם. בסדר. תראה, הסולם בדרך. תמת לי את הסולם. אני הבן אדם עם הכי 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 הרבה מזל בעולם. 2,000 מסטיקים. כן. תמת לי את הסולם. אני הבן אדם עם הכי אחס... הכי אחס? אני הבן אדם עם הכי הרבה מזל בעולם. אני מעדיף לקחת 2,000 מסטיקים מאשר לשים בטק... מאשר לשים. מההתחלה? אני מעדיף, לא. תעשה, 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 אל תעשה מזה. ועדתי את הסולם, אני הבן אדם הכי הרבה מסטיק. הכי הרבה מסטיקים? סליחה, סליחה, זו עוד עכשיו יש לזה מושלם. סליחה, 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 סליחה. תבעת לי את הסולם! אני הבן אדם עם הכי הרבה מזל בעולם. אני מעדיף לקחת 2,000 מסטיקים מאשר לשיר בטקס חנוכה המסריח הזה. וואה, לינה. עציוני, אתה סתם מחפש אותי על הקטנות. ואני לא מוכן לקבל את זה שלא תהיה מורה לאנגלית בבית ספר. אונוש, אני אהיה מורה לאנגלית. מישהו אחר? ריק, אני רוצה לשאת כולה כמה. תן לי לנסה במקורה. ג'וש, אתה תהיה מורה לאנגלית. תודה. אלא אם כן, את רוצה להיות. תמדתי, ניסי להגיד, ואז פתאום... אני לא, אני לא, אני... אני לא... שלום, מה שלומד? נורא נורא קרוב אליי מילן. מי את? אני אילה. ואני שחקת נופיה, שהיא אחות בית ספר. ואישה קצת מטורללת, זה אחות בית ספר, שהיא לא ממש מאמינה ברפואה. אני לא כתבתי לקסם מכתב איום, אני כתבתי לו מכתב אזהרה, הוא בסכנה. סכנה? הערת את המאבטחת שבי. הוא עשה דבר מאוד מאוד חמור. הוא עבר מתחת לסולם והוא לא חזר אחורה מתחתיו בחזרה. נו באמת, בגלל שהוא לא עבר מתחת לסולם, מה יקרה לו? גוזל. גוזל. אני ראיתי את זה בחיזיון מאוד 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 רציני. בשלב הראשון, את תראי אישה מדברת בשפה לא ברורה. עברתי עכשיו, אני לקחתי בעיה. מורה מדברת לא ברור. בשלב השני, את תראי איש רץ עם נחש על הצוואר באמצע הכיתה. אני כבר הולכת הביתה בשלב הזה. אני כבר בבית. מה זה פה? נינג'ה ישראל לילדים? אני לא עברתי מתחת לסולם. היא אמרה שאני אראה מורה שמדברת מוזר, שנייה אחר כך דקלה הגיעה ודיברה יידיש. נו, תמיד את תקרא... דקלה עברה... דקלה. תגיד, אם היית פגרת, אני... זה לא צער הראש, סליחה. תקלפי ביצה עכשיו ותבקשי משאלה. גדולה, גדולה, גדולה!
סימה וסימה. תגיד, קריבי, יש הקופצץ הזאת באקסטרה, אקסטרה, אקסטרה מאץ? איך אפשר לעזור לך, ג'וש? פשוט מצטער, נשך אותי עכביש, גרושה, אפורה, משהו. קבעת על מנה שחורה? כן. אפשר להבין למה... מצחיק. נעשה עוד פעם, עוד פעם. דמוקרטי מונטסורי, חקלאי חילוני. דמוקרטי מונטסורי. דמוקרטי מונטסורי חקלאי. חטא וחטא יש לך בסוף. דמוקרטי מונטסורי חקלאי חילוני. תנסה לעזור לך, חטא וחטא. הנה, זרוע. דקלה, דקלה. כל עוד את פה. אני יודע שהבית ספר שלנו, הבית ספר החקלאי. דקלה, דקלה. כל עוד את פה, אני יודע שהבית ספר שלנו, הבית ספר החקלאי, המונטסורי, הפילוסופי וכל ה... על שם ידידינו. איך קוראים לו? משק בעלי. אני מזכירה לזה ששבר לי את הגביע, שיש לו 5 דקות לעבור להסגיר את עצמו, ולפני הסגרה אפשר לעשות צוואה. עוד פעם. רק להזכיר למי ששבר לי את הגביע, שיש לו 5 דקות להסגיר את עצמו, ולפני הסגרה אני ממליצה לו לעשות צוואה. מי הרס לי את הגביע? אאו! אאו, הגביש! הקטע אותי הגביש! אורנה, הגביע שלך. או, ג'וש, תיקנת לי את הגביע. את ציוני? מי ציוני? הנה אתה! זה דביל, מוש. מה זה? ג'וש? זה ג'וש. לא היה לה פוקוס, ולא היה לה פוקוס. מי אחראי פה על הפוקוס? קוקו. שלום. לא למדת את הטקסטים בבית. בעצם את... וואו, לינה. כמה, את יפה לא? יא. So fly, they wanna swap me. But I go hard, they can't stop me. Sweeter than the Pocky. When I ride the beat like a jockey. Fierce with the flow, too foxy. From head to toe, my glow hits harder than Rocky. Blocking y'all haters can't drop me. Gotta let them know, I am not the run of the mill. This is real extraordinary skill. What the deal? You know I got it. Uh-huh, yeah, I got it. Every time I drop it, they like, yeah, she got it. Get their heads rocking. Cause they know I'm popping. Yeah, without a doubt, you know I got it, got it. Uh-huh, you know I got it. Uh-huh, yeah, I got it. Every time I drop it, they like, yeah, she got it. Get their heads rocking, cause they know I'm popping. Yo, without a doubt, you know I got it, got it. Uh-huh, brains and beauty gets a hell of profit. I be getting to the bag, yeah, I got it, got it. Uh-huh, shoot for the stars, find me in the rocket. With the key for success, I'm about to lock it. I got the treasure, shine like gold. God made me and yet broke the mold. Body on bold, attitude real cold.